וכל חברי הכנסת והחברים והפעילים והתומכים של מרץ. באנו כדי לומר לכם שני דברים. דבר ראשון, שאנחנו יודעים ואנחנו מדברים בשם ציבור בישראל שיודע ומכיר בעובדה שמה שקרה כאן הוא עוול, הוא לא צודק והוא לא חוקי, והוא חלק מיחס, קודם כל מיד קלה מדי על ההדק, ויד קלה מדי על ההדק שהיא גם גזענית. היא לא נעדרת, אם דיברת על הבדל בין דם לדם, אז אנחנו יודעים שמה שקרה כאן לא צודק ולא חוקי ולא היה צריך לקרות, וקרה יותר מדי פעמים ולא צריך לקרות שוב. והדבר השני, ואולי יותר משמעותי ויותר מדאיג ויותר ממש מפחיד אותנו, שאנחנו מסתכלים בימים ובשבועות ובחודשים האחרונים, זה הרוח והשדרים והמסרים שהציבור הישראלי מקבל מממשלת ישראל. מהכי גבוה שיש, מראש הממשלה, משרים שמנהיגים את מפלגות הימין הקיצוני שמרכיבות כרגע את הממשלה, וכששר אחד אומר מחבל ושר שני אומר טרור וראש הממשלה מדבר על שלילת אזרחות, אז אנחנו יודעים ומבינים שהכוונה היא לא רק לאירוע הספציפי הזה, הכוונה היא לכל הציבור הערבי. הכוונה היא שאנחנו לא נוכל לקיים כאן חיים בצדק ובשוויון, ולא נוכל לבנות עתיד טוב יותר לכולנו, אלא נצטרך לשמוע מהממשלה הסתה שמכוונת נגד מיעוט לאומי שחי כאן וצריך לחיות בשוויון זכויות, ואנחנו רוצים שיחיה בשוויון זכויות, ואנחנו רוצים בשביל כולנו לקיים כאן חיים טובים יותר ונקיים מגזענות ונקיים מאלימות ונקיים מהסתה ונקיים ובלי אף אירוע מהסוג הזה, ועם כל התיקון שהחברה הישראלית צריכה לעשות. אז באנו להשתתף בצער, באנו להביע תמיכה וסולידריות ושותפות במאבק לשינוי. תודה. תמר, את משתפת בצער כל תושבי כפר כנא, מעשה רצח שקרה בדם קר. איך במגזר היהודי לא מבינים מה קרה פה? את הגעת לנקודת הרצח, מה ראית פה? כן, קודם כל אני חושבת שאנחנו כולנו, גם במגזר היהודי, ראינו את התיעוד, את הסרט, את הצילום של מה שקרה, ומה שקרה הוא די ברור בשנים קודמות, באירועים קודמים, על מקרה כזה או מקרה דומה. המדינה רעשה, וזה ברור שזה לא חוקי קודם כל, וזה גם לא צודק ולא מוסרי. אני חושבת שעיקר חוסר ההבנה, או אולי חוסר הרצון להבין, הוא בא לא מהציבור, הוא בא מהממשלה ומהשרים שמשתמשים במקרה הזה כדי ממש להמשיך ולהסית. זו ממש הסתה שמגיעה מהכי גבוה שיש, מהממשלה וראש הממשלה והשרים, והציבור שומע את זה. ומה הציבור אמור להבין כשהוא שומע את ראש הממשלה מדבר על שלילת אזרחות ועל שרים בכירים מדברים על כך שכך היה צריך לקרות וכו'. אז אני באתי לכאן כדי להביע סולידריות והבנה שיש גם אחרים, יש גם ציבור אחר שראו את התמונות ומבינים מה באמת קרה ומבינים שזה לא צודק ולא היה צריך לקרות ככה, ומבינים שמה שהממשלה מנסה לעשות בכלל בחודשים האחרונים זה ללבות איפה שצריך להרגיע לא לעשות כל מה שיכולה כדי לתרום גם לשקט, אבל גם לצדק. אבל רוב הציבור הישראלי, היהודי, מוטעה, וזה ימשיך לעוד תופעות, עוד שנאה לערבים במדינה. מה את מוסרת להם? אני מקווה מאוד שלא. אני מקווה מאוד רואים את זה באתרי אינטרנט. נכון, אני גם רואה את זה. אני רואה את זה אצלי בעמוד הפייסבוק שלי, ואני רואה את זה בסביבה. זה ברור לי שלא קל להיות ערבי בימים כאלה. אני רוצה לספר לכם שגם לא קל להיות שמאלני יהודי או שמאלנית יהודייה. אנחנו רואים את זה וחלק מזה, אולי פחות חמור, אבל גם אנחנו חלק מזה. אני חושבת שמכיוון שההסתה הזו מתחילה כל כך גבוה, אפשר גם ברגע שנשנה את השלטון, את הממשלה ואת המנהיגות, גם הציבור יקבל מסר אחר וישנה את דעתו. אני בטוחה בזה, אני מאמינה בזה, ואני מאמינה שנוכל לעשות את זה ביחד, להביא את השינוי הזה. מה את מציעה לביבי במצב הזה, וכל הקיצוניים במדינה? אני מציעה קודם כל לחדול מכל האמירות, באמת שאין דרך אחרת לכנות אותם, אלא מסיתות.
ומלבות, וזה גם הכל קשור אחד לשני, האלימות בירושלים והמלחמה בקיץ וכל האירועים של החודשים האחרונים. אני חושבת שישראל צריכה שינוי כיוון. אני חושבת שהימין הקיצוני, אני לא בטוחה שהוא מעוניין בזה. אני חושבת שצריך שינוי פוליטי בישראל, ואני מאמינה שנוכל להביא אותו. תודה.